שלום חברים, ברוכים הבאים לערוץ שלי אינקרוזס ישראל. בו אני מספר לכם ומשתף אתכם על קרואיזים, על הפלגות וטיולים בקרואיזים, ובמיוחד באפשרויות להזמין הפלגות ולשלם זול מאוד ולטייל בכל העולם במחירים מאוד מאוד זולים. אז בואו נתחיל. אנחנו נכנסים בגוגל, אנחנו רושמים, כמובן יש לי כבר בהיסטוריה, InCruises, נכנסים לאתר InCruises.com, לוגין, אני נכנס לוגין, אצלכם פה יופיע דואר אלקטרוני שנרשמתם וסיסמה, אם אתם לא הגדרתם את זה מראש אוטומטי. אז אצלי זה אוטומטי, אני נכנס לוגין, הנה זה מה שעל זה דיברתי, הנה זה המייל שלי וסיסמה אוטומטית, אני נכנס לאתר של InCruises וזה המשתמש שלי. אז מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה שיש לי כבר עד היום $3,047 בכרטיס זהב, זה הכרטיס שמצטברים בו, מצטבר פה כסף בדולרים, זה הכל בדולרים של ארצות הברית. מצטבר כסף מהפקדות של $100 בחודש שאני שם. זאת אומרת, אני שם $100 בחודש, 12 חודשים שמתי כל חודש $100, כאילו $1,200, אני מקבל כבר $2,400 בחשבון. הרי כבר הזמנתי שתי הפלגות, וגם כשהזמנתי שתי הפלגות מגיע לי קשבק לכרטיס כחול, שזה הכרטיס הכחול, ו$2,810. זה אומר שאני שילמתי מהכסף שלי $2,810, וזה חזר לי כקשבק אחד לאחד, כאילו שאני עכשיו יכול להשתמש באותו כסף. אז מה עוד יש לנו? פה יש לנו תפריט, אנחנו נכנסים, כרגע אני אלמד אתכם כמה דברים. עכשיו, היום אנחנו נלמד משהו מיוחד. אנחנו נלמד איך מזמינים הפלגות ב-InCruises כשלא משתתפים בתשלום. זאת אומרת, כל הבונוסים שיש לי ולאשתי בחשבון, אנחנו נשתמש בבונוסים. אוטומטי באופן רגיל עד 24 הפקדות, עד 24 חודשים, אם הפקדתם כל חודש, אתם צריכים להשתתף, אנחנו צריכים להשתתף בהשתתפות עצמית 50%. זאת אומרת, סתם דוגמה, אם מצאתם הפלגה $2,000, אני צריך לשלם $1,000 מהבונוסים ו$1,000 מכסף במזומן. אבל עכשיו אנחנו כבר יותר משנתיים במועדון, ויש לנו אפשרות, פריבילגיה כזאת, לשלם כל הסכום מבונוסים. זאת אומרת שכל מחיר שאתם תתארו לעצמכם שכאילו שילמנו עליו חצי מחיר. הרי כל 100 בונוסים זה 50-50. אז בואו נתחיל. עכשיו אנחנו נכנסים לתפריט, זה התפריט של InCruises וחיפוש קרואיזים. רגע, עכשיו אני הראיתי לכם את המשתמש שלי, אבל היום אנחנו החלטנו להזמין הפלגה הבאה ממשתמש של אשתי. פה אני מעתיק איזשהו מספר מיוחד, מספר אישי שלי, אתם לא תראו אותו, אני בכוונה הסתרתי, כי עדיף לא להראות אותו. זה משהו אישי, פרטי, כל אחד יכול להשתמש, ועדיף שלא ידעו אנשים את המספר הזה. זה מספר עם אותיות וספרים, שאף אחד לא יכול לגלות כמובן, אבל אני צריך אותו, אני עכשיו פשוט עשיתי קופי, אני עושה קופי, אתם לא רואים את המספר, אני הסתרתי אותו במלבן שחור. אבל תדעו שיש פה איזשהו מספר, אחר כך אני אסביר לכם מה זה אומר. אנחנו פשוט רוצים להתחלק עם אשתי, חלק לשלם מהמועדון שלה וחלק מהמועדון שלי. אז עכשיו אני רוצה לצאת מהמשתמש שלי, אני יוצא פה ונכנס בשם של אשתי.
כמובן הסיסמה מוסתרת. בבקשה, הנה נכנסתי עכשיו למשתמש של אשתי, ליה אונטנברג. מה אנחנו רואים פה? $4,800. זאת אומרת, 24 חודשים אנחנו שמנו $100 במועדון. כאילו הייתם צריכים לראות פה $2,400, אבל איך זה יכול להיות שזה 4,800? כי זה כפול. כל תשלום הכפיל את עצמו, יש פה גם מספר מיוחד אישי שלה. אז מה אנחנו רואים פה? $4,800 בכרטיס הזהב, רק בכרטיס זהב ואין בכרטיס כחול. למה אין בכחול? כי אנחנו עוד לא הזמנו הפלגות מהמשתמש של אשתי. אז מה אנחנו עושים עכשיו? אני מתחיל בהפלגות. אני נכנס פה לתפריט, עושה in cruises search. אני יכול גם למשל להזמין פה in stays, זה להזמין מלונות, אבל אנחנו היום נלמד רק קרואיזים. אחרי זה אני אעשה לכם. כשאני אזמין איזה מלון אני אראה לכם. מה אנחנו רואים פה? מנוע חיפוש. יש לכם פה עשרות ואלפי, איזה עשרות? אלפי הפלגות בכל העולם, בכל המקומות, בכל הספינות, בכל הזמנים. מה חשוב פה לעשות? שני דברים עיקריים. אנחנו צריכים לבחור שתי אופציות האלו, חייבים לבחור. הוא לא יכול לחפש מ-20,000 קרואיזים. אז אני נכנס לפה ובוחר, אנחנו מראש כבר בחרנו, אני לא רוצה להעייף אתכם, אתם אחר כך תחפשו, אני אעשה גם סרטון איך מחפשים, אני אעשה סרטון ייעודי לחיפוש. עכשיו המטרה שלנו זה הזמנת קרוזים במועדון אחרי 24 חודשים. גם אני מציין אחרי 24 חודשים, כי זה באמת כבר מתחיל להיות משתלם ביותר. אתם תראו עכשיו בהמשך. אז אנחנו בחרנו קנרים, ובחודש פברואר, יש לנו ימי הולדת גם לאשתי גם לי בחודש פברואר, לה ב-17 לפברואר ולי ב-22 לפברואר, ופה אנחנו בוחרים, עדיף לבחור price lower on top, זאת אומרת מהיקר לזול. וזהו, פה אנחנו משאירים all cruise lines ולוחצים search. זהו, נכנסנו לחיפוש, ומה אנחנו רואים? יש לנו פה פילטרים. פילטרים אני מציע להשאיר הכל ל-V. אם אתם לא רוצים איזה הפלגה או איזה ספינה ספציפית, אפשר להוריד V, או אפשר להוריד את כל ה-V'ים, פשוט ללחוץ ככה Select All, ולבחור אחד מהם או שניים, או שלחזור. הנה, ככה אנחנו חוזרים. פה אפשר לשחק מאיפה אתם רוצים לצאת, באיזה ספינה, ומה שבאמת חשוב זה הלילות. אז אני משאיר את הכל. פה יש לי כבר הפלגה נבחרת, אני סימנתי אותה כבר לפני זה, סימנתי אותה במועדפים, פה יש לנו favorite cruises. אז אם אני נכנס לפה, אני בוחר את כל ה-favorite שבחרתי, הרי יש אלפי הפלגות, אז אפשר ללכת לאיבוד. אז אני שם במועדפים, ואחרי זה מהמועדפים אני מתחיל לנקות. אז פה מה אנחנו בחרנו? אז הבנתם את הרעיון, הבנתם, אנחנו נכנסים ורואים כל הספינות פה מהזולה עד היקרה. במקרה הספינה שהכי מתאימה לנו, הרי אנחנו חוגגים ימי הולדת ב-17 ו-22 לחודש. אמנם זה קצת מגביל אותנו, אבל דווקא במקרה הזה הצלחנו בגדול. אתם רואים, זה ממש יצא טוב. אז נמשיך, הנה, זה ההפלגה, מה אנחנו רואים פה? קנרי איסלנדס אנד מדיירה, 7 לילות, חברת הפלגות MSC, ספינה MSC אופרה, ומאיפה היא יוצאת. 4 כוכבים, 5 כוכבים, כמה שיותר כוכבים, זה בשיטה כמו מלונות, אבל תאמינו לי 4 כוכבים זה גם הרבה. הכי טוב זה 5 ואפילו יש 6, 6 עוד לא הבנתי מה זה בכלל, זה משהו מטורף, אבל מחירים שם באמת גבוהים. אז פה אנחנו רואים גם מאיפה יוצאים, ואני כבר חיפשתי טיסות ויש טיסות, אני לא מודאג, אנחנו תמיד נמצא טיסות.
גם ניקח שם מלון לכמה לילות, גם מהמועדון. נבחר את זה אחר כך ואני אעשה לכם סרטון. אז הנה פה אני רואה שזה ממש מתאים לנו, מ-16 עד 23 לפברואר, אני לוחץ View Cruise. נכנס drill down. מה אנחנו רואים פה? דרך אגב, שם אם שמתם לב $1,500 זה לא מחיר סופי. למה לא סופי? כי פה יש לנו מחירים לכל מיני סוגים של ספינות, של חדרים. חדר בלי חלון, חדר עם חלון, עם מרפסת וסוויטה. סוויטות בדרך כלל יקרות, אבל אנחנו אהבנו, הפלגה האחרונה עשינו עם מרפסת, אז אני הולך למרפסת. אז מה אנחנו רואים פה? גם אינפורמציה על הספינה עצמה, אפשר גם לראות את זה באינטרנט וגם ביוטיוב, אני כבר חפרתי ובדקתי, והכי חשוב זה המפה. מפה מאיפה אנחנו יוצאים, כל נקודה ונקודה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, וחוזרים ל-1. פה זה הזמנים, מתי היא מגיעה, מתי היא יוצאת. בשבילנו רלוונטי מתי היא יוצאת מהמקום הראשון ומתי היא חוזרת למקום האחרון, שזה אותו מקום. זה כמו חופון חופוב, זה מסתובב. אז הנה אני בחרתי, בדקתי כבר את הכל, הכל מתאים לי, אפשר גם לעשות פה להקטין, להגדיל, זום אין, זום אאוט. פה אפשר כל מיני אינפורמציות, אתם יכולים לקרוא את זה אחר כך, אני קראתי ברוסית. דרך אגב, האתר יש ב-17 שפות, רק אין בעברית לצערנו. אז מה אנחנו הולכים לעשות? לוחצים Book Cruise, נכנסים לתפריט הבא. מבוגרים, כמות מבוגרים וכמות ילדים. אם אתם רוצים לטייל עם ילדים, אתם מוסיפים למשל 2 ילדים, ולכל אחד אתם צריכים לרשום שהוא עד גיל 18. אל תשכחו, כל ילד עד גיל 18 צריך לרשום פה תאריך לידה שלו, ותשימו לב על עוד משהו, שאנשים שבגיל 55 פלוס צריך לשים פה V. אני עוד לא מעניין אותי, אני אחשוב על זה בעוד 6 שנים. אז פה אין הרבה מה לעשות, אנחנו מסתכלים הכל בסדר. Search for cabins. עכשיו אנחנו נכנסים לחיפוש חדרים. אני אעשה את זה מהר, אתם תראו את זה אחר כך, אתם יכולים לשחק ולראות. אני אעשה לכם סרטון מיוחד, כי להזמנה זה לוקח 15 דקות, אני צריך ב-15 דקות לסגור. אז הנה אני בוחר, זה הכל להמחשה, תמונות להמחשה, אבל זה בדיוק ככה יוצא גם. בדיוק ככה, כמו שראינו תמונות להמחשה פעמים הקודמות, ככה זה בדיוק יצא, אולי בצבעים שונים. אז הנה בלקוניה, אנחנו בוחרים עם חדר עם מרפסת, מאוד אהבנו. פה יש לנו 2 סוגים, אחד יותר זולה, אחד יותר יקרה, אני אלך ליותר זולה, למה? לבזבז שזה כמעט אותו דבר. לוחץ פה, ויש לי פה 2 אופציות, גם 2 אופציות לחדר עם מרפסת. אני בוחר באופציה יותר זולה, נכנס פה Select Cabin, בוחר קומה, ויש לכם פה מפה של כל הספינה, איפה נמצאים חדרים. אז אנחנו מסתכלים, הנה יש רק חדר אחד נשאר, כל הספינה כבר תפוסה, לפחות עם מרפסת. יכול להיות שבלי מרפסת יש עוד חדרים. אז אנחנו רואים פה כל מיני צבעים, הנה אפשר למצוא את החדר הזה. החדר הזה נמצא פה 9246, וזה ליד מעלית, שזה טוב לי גם, דווקא טוב לי. אנחנו בוחרים את החדר הזה וממשיכים. עכשיו אנחנו נכנסים כבר לעניין של תשלום. זה לוקח קצת זמן. הנה, מעכשיו זה מתחיל לספור 15 דקות. פה יש משהו חשוב, מעניין. זה 2 for 1 ו-1 for 1. אם היה לה בכרטיס כחול כסף, הייתי יכול להשתמש בו. אבל במשתמש של אשתי אין, אז מה שראיתי לכם בהתחלה בכרטיס זהב,
אנחנו נשתמש בכרטיס זהב, ומה עוד אנחנו יכולים לעשות? פה בא עניין גם של מה שאמרתי לכם קודם, שהעתקתי את השם, את המספר היהודי המשתמש פרטי שלי, אני יכול להוסיף פה עוד משתמשים, זאת אומרת, יש לי כרטיס, יש לי מועדון ויש לי אשתי. אז אני רוצה להוסיף לפה את עצמי ולהתחלק בהוצאות, שזה יצא לנו סך הכל אותו דבר. אז פה אני מעתיק את המספר, אתם לא תראו אותו. חיפוש, הנה הוא מצא אותי, כמה יש לי על כל כרטיס, כמו שראיתם קודם, על כרטיס זהב יש לי 3,000 ועל כרטיס כחול, שזה 1 ל-1, יש לי 2,800. Add member אני לוחץ, אוקיי. אפשר להוסיף עוד, אז פה אני כבר עושה cancel, אפשר להוסיף עוד משתמשים, אם אתם רואים, פה יש משתמש של ליה אונטנברג, אשתי ואני. אני לוחץ פה cancel ולוחץ המשך. הוא מראה לי כמה בונוסים יש לנו כבר לכל אחד, הרי אצלי זה פחות כי אני כבר השתמשתי, אני עשיתי 2 הפלגות, הזמנתי 2 הפלגות ו2 מלונות. אז ממשיכים פה, אין פה מה לחפש. עכשיו פה צריך למלא בהקפדה, כמו שאתם מזמינים טיסה במטוס, כמובן אתם מכירים כבר, צריך להקפיד פה על כל הפרטים, זה לא פותר אף אחד מאחריות. פה יש לי כבר, אני כבר עשיתי, לפני זה עשיתי בדיקות, אז יש לי כבר פה במשתמשים כבר את כל הפרטים, כבר בדקתי אותם, אז הנה יש לנו כל הפרטים שצריך למלא אותם אחד אחד, first name, שם משפחה, שם פרטי, מייל, גבר או בחורה, יום הולדת, טלפון, nationality, אזרחות, כתובת וכל הדברים האלו. ופה יש לנו לבחור זמן ארוחת ערב. אנחנו לא רוצים בערב, אנחנו לא רוצים מאוחר מדי, אז אנחנו נבחר מיין. מיין זה קצת יותר מוקדם. אוקיי, אז בואו נראה, אני אעבור על הכל, צ'ק, הכל בסדר, וממשיכים. אוקיי, המשכתי, פה צריך להדליק 2 V, המשך. הנה, פה משהו חשוב. תראו מה זה. עכשיו פה הוא נותן לנו מה המחיר של ההפלגה, כמה בונוסים יש לנו סך הכל שלי ושל אשתי, וכמה אנחנו יכולים להשתמש. בשלב זה אנחנו יכולים להשתמש ב-50% מהבונוסים. אז מה שאני עושה פה, אני מחלק את הסכום הזה, אני עושה 1,200, ופה 277, 575. אז סך הכל זה יוצא 1,477, בואו נבדוק. כן, אני רוצה להשתמש בשלי פחות ובאשתי יותר, כי גם ככה יש לה יותר. אוקיי, אז בואו נראה סך הכל על 1,477, 575. אוקיי, זהו. המשך. פה הוא נותן לנו כל מיני פרטים, זה כבר, אני כבר מכיר את הכל. פה זה כבר סך הכל תשלום, יש פה, תיקחו בחשבון שבכל ההזמנות, בכל הקרוזים זה לא קשור in cruises, לא קשור למועדון, יש taxes ו-fees, יש מסים. אז סך הכל הסכום הזה יוצא 3,152, ממנו rewards points 1,477, protection, הנה protection, כן, protection הזה זה ביטוח, אפשר להפעיל אותו, אפשר לכבות, אני מכבה אותו, אני מכבה גם את זה, גם את זה. זה ביטוח עבור תשלום במזומן, וזה ביטוח עבור תשלום בכרטיסים, בבונוסים. זאת אומרת שאם אני רוצה לבטל את
הפלגה, אני יכול להפעיל את שניהם או אחד מהם, ואז יחזירו לי כסף, לא את כל הסכום, רוב הסכום. זה תלוי כבר בתנאים של הפלגות, של ספינות עצמם. וביטוח הזה אני צריך לשלם עוד 107 או 47 דולר פר בן אדם. אז אני לא רוצה אותם, אנחנו מקווים שלא נצטרך לבטל אותה. אנחנו מאוד רוצים לטוס ולנסוע ולהפליג. אז הנה פה מה חסר לנו, מה נשאר, הנה זה הסכום, סך הכל 3,152, מזה בבונוסים אנחנו משלמים את הסכום הזה, אבל אחרי זה אני אראה לכם איך גם את כל הסכום הזה להפוך אותו total out of pocket, זה כאילו תשלום שזה אנחנו אמורים לשלם במזומן בכרטיס אשראי, אבל עכשיו אני כרגע אראה לכם איך אפשר למנוע את זה ולשלם את כל הסכום הזה גם מהבונוסים. אז אנחנו ממשיכים, accept, מאשרים, אתם יכולים לקרוא את זה. אני גם קראתי את הכל ברוסית, אז אחר כך אתם יכולים לקרוא, אתם יכולים לעשות סטופ ולראות. ממשיכים, אני כבר רגיל. מי שיש לו שאלות מוזמן לפנות אליי, אני בכיף אעזור לה. זה נכנס כבר לשלבים סופיים של תשלום. פה זה עוד משהו נעים של... לא יודע מה זה כתוב. כן, עכשיו הנה זה השלב האחרון. מה שאתם רואים פה, אתם רואים פה 2 for 1 RP, שזה אופציה נוספת חדשה שהיא התווספה רק אחרי שאנחנו עברנו את ה-24 חודשים. אז כשאנחנו לוחצים על זה, תראו שאני אשלם מאותם בונוסים, אני אשתמש ביותר בונוסים, אבל הוא לא יבקש ממני כרטיס אשראי. אני הרי יכול ללחוץ פה על כרטיס אשראי, לתת פרטים של כרטיס אשראי, וסכום הזה אני בעצם אמור לשלם מכרטיס. אבל אני לא אשלם אותו, אני אשלם אותו מהבונוסים. הנה אני לוחץ על זה, ומה אנחנו רואים פה? using 3,349 דולר, to pay 1,674 דולר out of pocket. זאת אומרת שאנחנו משלמים את כל הסכום מהבונוסים. הנה זה 3,349, אנחנו משלמים על זה על הכסף הזה, ואנחנו לא שילמנו בכלל כרטיס אשראי. pay using reward points. אני לוחץ אישור, זה ייקח קצת זמן. תחכו בסבלנות. לא לצאת כמובן בזמן. הנה יופי, טאדאם. זהו, מה אנחנו רואים פה? שילמנו. פה אתם רואים כאילו out of pockets, אבל לא שילמנו. על זה אתם ראיתם, לא הכנסתי פרטים של כרטיס, שום דבר. מה יש לנו פה? יש לנו פה כבר לינק לרספט, לחשבונית קבלה ששילמנו. נכנסים בלחיצת כפתור, ומה אנחנו רואים פה? בואו נגדיל, שתראו, יש לנו פה מספר הזמנה, מי הזמין, מייל, מתי הוזמן, כל הפרטים רלוונטיים, total out of pockets, כמה pocket, הנה אתם רואים, total out of pocket, סכום הזה, 2 for 1 reward points, זאת אומרת ששילמנו רק מהבונוסים. רק מהבונוסים האלו,
והפסנג'רס, פרטים של האורחים, אשתי ואני. בואו נעבור על הפרטים עוד פעם. הנה אתם צריכים, אחרי זה אני אראה לכם עוד משהו שלמדתי בעצמי לא מזמן. פה יש לכם קבלה הזאת, ובקבלה יש לכם, הנה, click here to check in. פה עכשיו אני לא יכול לעשות check in כמובן, כי זה עוד בפברואר, אז בדרך כלל check in כמו בטיסות נפתח מקסימום חודש. אז בחודש ינואר אני אעשה check in. אני נכנס, אני אכנס עוד פעם באותו קובץ PDF, הוא גם מופיע אצלי במשתמש שלי, עם כל הפרטים, travel documents, טיקט, בואו נראה מה זה ייתן לי. עכשיו הוא ישלח אותי הנה ל-MSC ול-check-in. אני לא עושה את זה עכשיו כי זה לא רלוונטי. כרגע זה ממש לא רלוונטי. ופה בואו נראה מה עוד יש לנו. איזה travel ticket contacts. זה גם מכניס אותי לאותו, כן, לאותו MSC. זה גם לא כל כך רלוונטי, בכלל לא רלוונטי עכשיו. אז מה ראינו? בואו נראה. הנה עכשיו השתמשנו בבונוסים של אשתי. נשאר לנו 250 בונוסים. וזהו, שלמנו על הכל. הנה 3,349 שלמנו מהכרטיס ממשתמש של אשתי. תודה, בזה אני מסיים. אם יש שאלות, הבהרות, בקשות, בבקשה תפנו אליי. אני אשמח לעזור לכם. תודה, ניפגש בהפלגה הבאה.